מה אתם חושבים? כשתמלטו מקצת שמש אל ארץ ישראל, אנחנו נצרוב בכם את הדברים. אנחנו נמצאים ליד היישוב ארגמן, ולפני שאני אעביר את רשות הדיבור למורה הדרך, עמית, יקר ואהוב, יובל פוקס, נגיד שני דברים. א', היינו פה לא מזמן, ביום בוקרו של יום שישי בגשם שוטף, שהיינו בטוחים שנהיה אתה, אני וזהו, ובסוף הגיעו עוד כמה ז'לונים בטיול שיצא פה מארגמן. הוא מחרז, פשוט היה מטורף לחלוטין עם כל הזרימה והמים. שאלו אותי מקודם, המרובה שראינו יכול להיות מחנה רומי. אמרתי, אני לא יודע, אבל פה, למעלה, בוודאות, יש פה מחנה רומי. היינו פה עם ארכיאולוג, אחיה כהן תבור, נכון? פה ממש, אתם רואים את הפלטה מעל ארגמן, פה מימין זה היישוב ארגמן, איפה שעמודי חשמל, ומעליו יש פה שורה של מחנות רומים, אפשר לראות כזה אחד ליד חמדת, אפשר לראות כאן, ואפשר לראות עוד כמה. האימפריה באה ושמה פה מצודות, בדיוק כמו שהחשמונאים שמו לפניהם, ואחרי זה הבריטים, ואחרי זה כולם. חבר'ה, העולם חוזר וכו'. ואני מעביר את רשות הדיבור ליובל, רק מנגד תראה ירדן. שבוע ביום חמישי חזר המסע השני שהיה של עמיתים בסיני. ועמית, אני חושב שהגיע הזמן שתארגן טיול ירדן, זה מה שאני חושב, זהו. אני מסתכל פה על חבר'ה תג'לון, נו. בוקר טוב לכולם. בוקר טוב לכולם. דבר ראשון, נפתח בכבודה של אכסניה. אז תודה רבה לפלטפורמה הזו של עמיתים לטיולים, על כל המפעל המדהים והכביר הזה. בדרך לכאן עמית ועידו זורקים לי, בואו נטפס עוד 10 מטרים למעלה, והאמת היא זה היה שווה, כי תכננתי לשבת טיפה יותר למטה. למה שווה? אתם רואים שם את המפתח של ואדי זרקה, נחל יבוק, כן. בסדר? אז רק בשביל זה היה שווה לעלות לכאן, אז תודה עמית. למה זה זורק אותי לכאן? מי עבר את מעבר יבוק? תזכירו לי, הילדים? יעקב, ברור, אנחנו לא ניכנס לזה. מדברים שני הרכסי הערים ובאמצע ה... עכשיו, זה לא מעבר יבוק, זה ואדי זרקה, מעבר יבוק נמצא שם באיזשהו מקום. אז זה בכבודה של אכסניה 1, בכבודה של אכסניה 2, אנחנו נמצאים בחצר האחורית של המושב ארגמן. אנחנו נמצאים בבקעת הירדן, אי שם בבקעה, והשיר השני זה של רוחמה רז, תודה. השיר השני של דורית ראובני. המושב ארגמן מנציח את השמות של אריק רגב וגדי מנלה, שנהרגו כאן באחד המרדפים, בארץ המרדפים. אנחנו רגילים, כשהייתי ילד תמיד דיברו על מלחמת העצמאות, מלחמת קדש, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, אבל היום אנחנו מתחילים לדבר על מלחמה נוספת, על מלחמת ההתשה, שהייתה מלחמה לדעת הרבה מהאנשים הרבה יותר קשה, הרבה יותר מסובכת. אבל לא ניכנס לזה. שני החבר'ה האלה נהרגו, שני קצינים נהרגו במהלך מלחמת ההתשה הזו באחד המרדפים. ליד צומת פתאי. ליד פתאי. כן, עכשיו, בעיקר מלחמת ההתשה, אנחנו חושבים שזה רק בגזרה המצרית, אז לא, גם כאן היה מלחמת ההתשה, גם בצפון. נכון שהרוב התרכז בגזרה המצרית, אבל גם כאן וגם בצפון היו עניינים. מחנה אריה שעברנו לידו, גם כן, על שם אריק רגב. אז זה פתחנו בחודה של אכסניה, מבחינת, אז זהו. מה בעצם אנחנו רואים כאן? אז כמה אנשים התרגשו מהמגדל הזה. אז המגדל הזה הוא מהתקופה הישראלית, אבל הנוכחית. כלומר, זה משהו של השנים האחרונות. זה פיל לבן כזה, מגדל תיירותי, שלא ברור לי מה התכוונו לעשות, גם לא התעמקתי, אבל כרגע זה כלום. אז תתעלמו מזה. הנה, יש לך מישהי שתענה. יש פה מישהי שיודעת. כמו שהבנתי, אמורים לסיים לבנות אותו, ושיהיה תצפית מלמעלה. אוקיי, סבבה, אז אנחנו נחכה חזון אחרית הימים, בעזרת השם. יום אחד זה יהיה.
נעשה לכאן סיור פעם נוספת. אז דיברנו רגע על מלחמת ששת הימים, עוד שבוע אנחנו מציינים 55 שנים למלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים פתחה פתאום איזה קר גדול וענק של ארץ ישראל. אז בהתחלה נעשה איזה סקר חירום. מה זה סקר חירום? הייתה איזה מחשבה של הקברניטים שאוקיי, נתנו מנה אחת אפיים לצבאות ערב, אנחנו, אם אנחנו נמסור להם חזרה את השטח, אני לא רוצה להשתמש במונח להחזיר, אבל אם נמסור להם חזרה את השטח, אולי נוכל להגיע איתם לאיזה הסכם כזה או אחר. אנשי השמאל אומרים היום, וגם ערבים, שכלומר המנהיגות הישראלית לא כל כך הייתה מחוברת למציאות, חשבו שיוותרו על איזה שטח והכל יהיה בסדר. שורשי הסכסוך עמוקים יותר, אתם יכולים לשמוע אצל בפודקאסט המצוין של רן לוי, הוא ממש לא חשוד להיות איש ימין, היה לו איזו סדרה על מלחמת ההתשה, היינו שם. אז זהו, אז למה הזכרתי את הדבר הזה? נעשה מיד סקר חירום. מה זה סקר חירום? מה זה סקר לעומת חפירה ארכיאולוגית? חפירה ארכיאולוגית, אתה בא, אתה מסמן ריבועים, חופר, מביא צוות. בסקר חירום אתה, אין לך זמן להיכנס לשטח, או בסקר בכלל, אתה פשוט עושה כמו בצבא, שעושים סריקה במטווח, שלא יהיו בדלי סיגריות או כדורים של, תרמילים של כדורים. אז סקר חירום פשוט, עוברים תא שטח, קבוצה של אנשים, איזה סוג של איזה אישור קו, אוספים חרסים שיש, מתעדים מה אספו, מאיפה אספו, כדי שאחרי זה ידעו לנתח את הממצאים. סקר חירום, הכוונה שלו זה שעושים את זה בבהילות, כי אולי עוד רגע המדינאים החליטו כל מיני החלטות שהשטח הזה לא יהיה נגיש לנו. מעניין שהיו מחשבות שגם במסגרת הסכם שלום לא יהיה שטח נגיש לנו, אבל בסדר, אני לא קטונתי, זה גם לא המקום כאן להיכנס. מה שמיוחד בסקרים האלה, שאחד אחרי שנגמר הסקר החירום, המשיכו עוד כמה סקרים מקיפים יותר. הסקר המקיף ביותר שנמשך לאורך עשרות שנים זה הסקר של פרופסור אדם זרטל, איש אוניברסיטת חיפה, איש קיבוץ עין שמר, נפטר לו, התגורר שם כל ימיו ואף נטמן שם למנוחת עולמים. והוא נפצע אגב במלחמת יום הכיפורים, שכב איזה שנה בשיקום, הוא נפצע כקצין הנדסה על הגשרים, שוכב שנה בשיקום, והוא מחליט שם לעשות איזה טוויסט בחיים המקצועיים שלו, עובר מ... לא זוכר מה הוא עסק לפני כן, הוא מחליט לעבור לארכיאולוגיה. הבן אדם הולך על קביים, אגב, הקביים האלה הוא כל כך סמל שלו, שתמנו אותו למנוחת עולמים, גם את הקביים שלו תמנו יחד איתו. די הדהים אותי כשקראתי את זה. אז זרטל עושה סקר יסודי, עובר בכל מיני מקומות. עכשיו, לסקרים האלה, לסקר שלו לאורך עשרות השנים, היו כמה הישגים מרשימים ומדהימים. אז ככה, כמה תובנות מהסקרים שלו. תובנה מספר אחד, תקופת הברונזה התיכונה, סליחה, תקופת ברונזה מאוחרת, לטובת מי שלא יודע מה זה ברונזה מאוחרת, המחקר האקדמי מדבר על ברונזה מאוחרת סביב 1550 ל-1250 לפני הספירה. המסורת מדברת על שנים טיפה מוקדמות יותר, אבל זה לא משנה את הסיפור. אנחנו מדברים על אותו דבר, ברונזה מאוחרת. המסקנות של הסקר הזה, ברונזה מאוחרת, בקעת הירדן, כן, מה שבשיר שם של רוחם הרז, שהם יישובים פרוחים, בקעת הירדן ריקה, או כמעט ריקה, ממש נקודות בודדות. תקופת ברזל אחד, שמוסכם שאנחנו מדברים, ברזל אחד, אנחנו מדברים עוד פעם, המחקר האקדמי מדבר על שהיא מתחילה בערך ב-1250 לפני הספירה,
המסורת לוקחת את זה טיפה אחורה. אבל עוד פעם, זה לא משמעותי. מי חי אז בתנ"ך? מה? יהושע. מי חי אז בתנ"ך? כל התנ"ך פחד ממנו כמו פיל. אוקיי, אז ברונזה מאוחרת אנחנו מדברים על התקופה של התקופה של עם ישראל במצרים. ברזל אחד אנחנו מדברים על תקופת ההתנחלות, כלומר ימות יהושע והשופטים. בעתיד כשאנחנו מדברים על ברזל 2 אנחנו מדברים כבר על מלוכה, אבל אנחנו עכשיו מדברים על ברזל 1. אז מה שהתקופה הזו נגמרת בשנת 1000 לספירה, זה תאריך שפחות או יותר מוסכם על ידי כולם, גם באקדמיה וגם במסורת. לפני הספירה. לפני הספירה, כמובן, לפני הספירה. יש עוד לא דמיינו אותו. מה שאנחנו רואים בברזל 1, זינוק דרמטי של מספר היישובים והאתרים והממצאים. עכשיו, זה מאוד מתאים לתיאור של פלישה מהמזרח. עכשיו, אם אתם פותחים את ספר יהושע, מסופר שהירדן עצר. איפה הירדן עצר? מישהו זוכר? הירדן עצר באזור של אדם העיר. אדם העיר נמצאת טיפה מעבר לנהר. לפי מה שמסופר בספר יהושע, בני ישראל עברו פחות או יותר דרומית, כמה עשרות קילומטרים יותר דרומית. מה שהיום הנוצרים אוהבים לכנות שם קסר אל יהוד, יש להם שם מסורת. עכשיו, האם הם חצו בדיוק שם או צפונה? אם המים עצרו כאן, אני מניח שחצו פחות או יותר לאורך כל הגזרה. זה התובנה האישית הפרטית שלי. מה שכן, הממצא הארכיאולוגי מראה על איזה תנועה גדולה, הבנה של תנועה גדולה ממזרח, חוצה את הירדן ומגיעה לכאן. כל זה בברזל אחד, שאנחנו מדברים, זה מיד אחרי יהושע בן נון, ולאט לאט מתחילה לטפס להר. אז זה עוד תובנה מהסקר של זרטל. אתה מתכוון להתיישבות, לא למעבר. התיישבות, כן, אבל בהתחלה זה משהו כזה זמני, ולאט לאט מתחילה התיישבות. המזבח של הר עיבל, כולכם שמעתם עליו, ולא צריך להכביר מילים עליו. אתר של אל-אחוואת נמצא בחצר האחורית של היישוב קציר, היינו שם במסגרת עמיתים לטיולים. זרטל מזהה את זה כעירו של סיסרא. יש על זה ספר. קודש של סיסרא? כן, בדיוק, תודה רבה. מוזמנים לקרוא. ועוד דבר שהתגלה בסקרים האלה, זה האתר כמו האתר הזה. עכשיו, האתר הזה עבר איזה חפירה יסודית ואיזה שימור בקטנה. כלומר, כשמצאו אותו הוא היה קצת טיפה יותר מזביעה וקצת יותר, אבל זה לא בנייה מודרנית, זה בנייה משנת 1250 לפני הספירה, הדבר הזה. מה אתם רואים כאן? מי שנמצא למעלה? אוקיי, עכשיו יש לי שאלה, אתה ראית את זה לבד או שקראת את זה? שמעת, אוקיי. אז אני אספר לכם את האמת. כשאני הגעתי לכאן בפעם הראשונה והסתכלתי, אני עומד ככה ומסתכל ואני אומר, מה זה הג'יפה הזו? אי אפשר להבין מכאן כלום. אז אני מעביר ביניכם כאן את התצלום לוויין הזה, ומי שקרוב רואה שממש אי אפשר להתבלבל. מדובר כאן על אתר כמו שיש בפרסום שהיה במייל של עמיתים, דיברו על סנדל. בהתחלה זרטל מדבר על סנדל, אבל יותר מאוחר הוא משנה את זה לכף רגל. הנה הדלת החיננית, בבקשה תעביר את זה בין האנשים, או תדאג שזה יעבור. עכשיו, גם תסתכלו, סליחה שנייה, צריך להסתכל על כל העיגול הגדול, צריך להסתכל את הגיל. כן, כמובן, צריך להסתכל על כל העיגול הגדול. אנחנו מדברים על קטע של כ-80 מטרים מאיתנו ועד לקצת לפני קו המכוניות. על כל השטח צריך להסתכל. ומשם, מבערך העץ, או אזור העץ שם, יש שם איזה מזבח עגול שאני כרגע לא רואה, אבל אתם תראו את זה יופי בטאצה. העקב שם והרגל פה. העקב נמצאת כאן, ושם נמצאות, אתם יודעים, הקדימה של האצבעות. כל הקטע הזה, אז תסתכלו מצד אחד את כף הרגל, מצד שני הסקר של זרטל מגלה עוד 5 או 6 אתרים. אז תציצו על שני הדברים, הנה גם נראה את זה למצלמה.
מי הדייר? ואתם מוזמנים להעביר את זה ביניכם ולהסתכל. זה הגלגל, לא? טוב, הנה. לכו ונלך הגלגל, הוא מקבל שם את המלוכה, אבל עוד נגיע לזה עוד רגע. אז נמצאו כמה אתרי כף רגל. עכשיו, למה הזכרתי את זרטל בהתחלה? כלומר, כי הוא חלק חשוב מהממצא הזה. אילולא הוא היה בא עם שיטת, אילולא הוא היה מתעקש על סקר ארוך ומקיף, האתרים האלה לא היו מתגלים, כי במקומות אחרים שהלכו לעשות חפירה מסודרת, הסתכלו על תצלו מהאוויר, חיפשו משהו, הסתכלו במפות של ה-PEF, חיפשו כל מיני דברים שנלך ניפול על משהו, ואתה נופל על משהו, ויכול להיות גם שאתה חופר, פתחת ריבוע במקום מסוים, ואתה מפספס משהו במרחק של 5 מטרים. בקיסריה לדוגמה, שקיסריה נחפרה, יש כמה דברים שעדיין אנחנו יודעים שנמצאים שם, אבל החפירה עוד לא מצאה אותם. אז הסקר יש לו את היתרונות שלו. הסקר הזה מוצא אז כמה אתרי כף רגל. 1980, הר עיבל נמצא שם עם המזבח, ולידו נמצא גם כן אתר כזה צנוע. כמה שנים אחרי זה, 1985, באונוק, במעלה נחל תרצה. אני בכוונה אומר את השנים, כלומר זה כמה שנים שהם מסתובבים בשטח עד שמוצאים משהו. זה לא שקמים בבוקר, זה לא שבאתי בבוקר ושמתי, עידו אמר לי, חברים תשימו ווייז, הגלגל, ארגמן, תלחצו, תגיעו לציפורה, ואתה נופל על זה. זה עבודה סיזיפית, מדוקדקת, לעבור תא שטח אחרי תא שטח. במסגרתו נזכרו למעלה מ... 3,000 קילומטרים מרובעים. כאילו, זה משהו מטורף. וכל זה עם קביים. כמובן, עם עוד צוות של 15-20 אנשים, אבל כן, כל זה עם קביים, בהחלט. אז 1985, 5 שנים אחרי הר עיבל, מוצאים את אונוק. אונוק נמצא במעלה נחל תרצה. נחל תרצה, אגב, זה כביש 57. איך הוא נזכר בתנ"ך, אגב? דרך מבוא השמש. דרך מבוא השמש, יפה. יש לנו, עוברות עוד כ-4 וחצי, כמעט 5 שנים. נמצא כאן האתר הזה בארגמן, בספרות המקצועית הוא מכונה בידית השאב. כמה שנים אחרי זה מוצאים גם במסועה איזה גלגל קטן, כמה שנים אחרי זה מוצאים ביפית. ויש עוד איזה גלגל קטן שאני אספר לכם אחרי זה, אם אני אשכח, תזכירו לי. אם לא התעלפתם באלף או זה סיפור מאלף, אני מקווה שעד אז מחמת השמש לא נתעלף. אז יש לנו כאן מאפיינים שהם מאוד מאוד דומים בכל האתרים האלה. המבנה כזה בצורה של סנדל בהתחלה, מה שזרטל דיבר על זה, באיזשהו שלב הוא המיר את הטרמינולוגיה לכף רגל. יש דרך תהלוכות, כלומר מקום שאנשים יכולים ללכת. כיוון שאנחנו יושבים כאן, רואים את זה כאן בצורה מאוד מאוד ברורה מסביב. אנחנו בסוף כשאנחנו נצא, אנחנו נלך דרך התערוכה, בדרך התהלוכה הזו. ואני כשהלכתי בפעם הראשונה בדרך הזו, ממש התרגשתי. הרגשתי שאני ממש צועד במקום שכנראה יהושע בן נון גם הוא צעד. אותי זה ריגש. יש חלוקה למתחמים פנימיים, אתם כאן רואים את המתחם הזה מאוד מאוד ברור. יום ראשון יהיה כנס במתנס בקעת הירדן. דוקטור שי בר ידבר שם על הממצאים של הדברים האלה. אני לא פחות רוצה להיכנס לזה עכשיו. אתם יכולים לדמיין, אבל להפעיל את הדמיון. מה יש לנו כאן עוד? שימו לב איזה יופי במקום שאתם יושבים. אתם יושבים כאן באצטדיון כדורגל האולטימטיבי, או באתר שכל מי שיושב כאן, עכשיו תסתכלו כאן על הדבר הזה, יכולים לשבת כאן אלפי אם לא עשרות אלפי אנשים ולראות בדיוק מה קורה כאן, לראות את הטקס. אם מתקיים כאן טקס, כלומר באיזשהו שלב ההבנה היא שמדובר כאן על משהו פולחני. למה אני אומר, בבקשה? הקרבת קורבנות.
אוקיי, אז במסגרת הממצאים באמת נמצאים כאן עצמות של צאן, נמצאים כאן עצמות של בקר, כלים, קרמיקה יש, אבל מעט, בבקשה. קשרים, כמו בעבל. קשרים, אך ורק קשרים, מה שמוצאים כאן. מה זה השקע באמצע? שקע באמצע, איפה? זה המסביר. כאן באמצע. לא, לא, באמצע. יש כאן עוד פעם, יש כאן איזה גדר באמצע, גדר שתוחמת. ובצד ימין שלה יש כמו שקע שיש בו צבר אבנים. כן, אני לא יודע בדיוק מה, אם חפרו או מה זה. אפשר להיכנס לדורכות החפירה, אני גם לא רוצה להיכנס לרזולוציה הזו של כל דבר, אלא לראות את התמונה הכללית, כי אחרת אנחנו נהיה כאן עד שאשתי תתקשר, הלו, איפה אתה? עד שניתן. עכשיו, בכל האתרים האלה יש את הדבר הזה, כלומר, מקום להמוני צופים. אם אנחנו מדברים על פולחנים כנעניים, אז על כל גבעה רמה ותחת כל עץ רענן, זה ממש לא הדבר הזה. כלומר, כאן יש אנשים שיושבים למעלה, צופים למטה. איזה עוד דברים יש? המפנה של הדברים האלה, אם תהפכו את השקף, אני מקווה שזה עדיין מסתובב, אם תהפכו את זה, אז תראו שיש את אתרי הגלגל האחרים שנמצאו. כולם פונים פחות או יותר לאותו כיוון, כיוון של מעבר יבוק, אני לא יודע, משהו כזה, כלומר, או לכיוון הזה של צפון מזרח. אז אני מאפיין את כל המתחמים האלה. מה עושה איש מדע? כלומר, ארכיאולוג זה גם מדע. מה עושה איש מדע כאשר יש לו איזה משהו שהוא לא מכיר, לא מזהה? הוא הולך לחפש מקבילות, וזרטל הולך לחפש מקבילות. בכל אזור מסופוטמיה אין שום מקבילה לדבר הזה. גם לא באזור מצרים יש איזו אסוציאציה. בקבר של תותנחמון יש שם גם נמצא איזה סנדל יפהפה מוזהב, וכנראה זה, לכן בהתחלה זרטל קרא למקום הזה סנדל, כי זה האסוציאציה שהגיעה אליו. ויש גם ציורים של, כלומר בתרבות על הסנדל של תותנחמון וגם על הציורים מתחת לכיסא שלו, יש שם את כל העמים שם שמשועבדים לו ונמצאים תחת רגליו. כלומר, יש כאן איזה מוטיב שקיים תחת רגליו שהוא מוצא במצרים, אבל עוד פעם, אתרים כאלה של כף רגל, אין. מה עוד יש לנו? גם במכתבי אל אמרנה, מי שמכיר, אז יש חליפות מכתבים, כותבים, מלכי כנען כותבים, אנחנו עפר לרגליך ואנחנו תחת רגליך. אז הדבר הזה של תחת רגליך קיים, וזה זורק את זרטל מכיוון של כף רגל. עוד פעם, אתרים כאלה נמצאו אך ורק כאן. אבל אסוציאציה של רגל הוא מוצא באזור של מצרים. אבל זה לא אותה תקופה שגם מכתבי אמרנה שהם הלכו לבקש עזרה ממלך מצרים, שנכנסו לפה עבורים, משהו כזה, האותיות האלה? מכתבי אמרנה זה קצת לפני כן, אבל אני אומר, אני מדבר מבחינה אסוציאטיבית, כלומר כשחוקר הולך לחפש, הוא מחפש מקבילות. אז זרטל פותח תנ"ך ומתחיל מתעניין, מתחיל לחפש כפות רגליים, וזה עוד חוב לפרשת השבוע שאנחנו נקרא מחר בבית הכנסת, והיה עקב תשמעו, עקב, יש לנו עקב, עקב תשמעו את המשפטים האלה, ושמותם ועשיתם אותם, ושמר אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך. יש כאן איזה עקב, יש כאן רגל, יש כאן עקב, יש כאן ברית. רש"י מדבר עוד פעם על במפורש, כלומר אם חשבתם עקב שזה עקב בגלל, אז רש"י אומר לנו במפורש, עקב זה מצוות קלות שאדם דש בעקביו. כן? אז בואו לא, כלומר המוטיב הזה של הרגל, עוד לפני שהספקנו לחשוב, כבר יש לנו בינגו. זרטל סורק את הפסוקים שמדברים על רגליים, והוא מחלק אותם לכמה
לכמה קטגוריות עיקריות. הקטגוריה הראשונה שהוא מדבר זה בעלות על טריטוריה, קשר בין העם לארץ ישראל באמצעות כף רגל, הכנעת אויבים באמצעות כף רגל, על ידי כף רגל, או כלומר שזה איזה סמל, ודימוי של המקדש לכף רגליו של, של הקדוש ברוך הוא. זה החלוקה שזרטל מחלק עוד פעם לארבע קטגוריות עיקריות. אני לא אקרא את כל הפסוקים, כי פשוט יש המון. אז יש לכם השבת של מה, יש לכם, יהיה לכם מה לעשות בבית. למי ש... יכול לחזור עוד פעם על ארבע... כן, ארבע קטגוריות. בעלות על טריטוריה, קשר על העם, קשר בין העם לארץ ישראל באמצעות כף רגל, הכנעת האויבים על ידי כף רגל. הכי חשוב. ודימוי המקדש כאדום רגליו או כף רגליו של הקדוש ברוך הוא. את יכולה למצוא את זה במרכז הטכנולוגיה החינוכית. יש שם מאמר קצר של עמוד וחצי של פרופסור זרטל, ייתן לך סקירה יפה ומוזכר שם הדברים האלה. מה? רגע, עוד לא הגענו לסוף, השעה עוד לא שתיים, זה... אבל השעה רבע ל-11 וחם, אז אנחנו נתקדם. בסדר, אז אנחנו נקרא כמה פסוקים, לא נקרא את כל הפסוקים שמדובר. אז נתחיל אני אסווג את זה בצורה גסה יותר, כי אני לא רוצה לזכור את כל הקטגוריות. אני אסווג את זה בצורה גסה יותר ממה שזרטל סיווג את זה, לכף רגל שמתייחסת לאדם וכף רגל שמתייחסת לקדוש ברוך הוא. אז נתחיל עם הליכה. אומרים לאברהם אבינו כבר בספר בראשית, קום, התהלך בארץ. זה לא רגל, אבל זה הליכה, יש כאן איזה מוטיב של הליכה, שימוש ברגל. קום, התהלך בארץ. עכשיו, יש מוטיב של שלילת זכויות באופן מוחלט. אני נותן לכם רגע לחשוב. תנכיסטים. אוקיי, אל תתגרו בם, בספר דברים, השם הקדוש ברוך הוא אומר למשה בישראל. יפה מאוד, אל תתגרו בם, כי לא אתן לכם מארצם עד מדרך כף. רגל, תודה. כי ירושה לאסב, נתתי ותר סעיר. בסדר? נושא של בעלות. כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם, בו לכם יהיה מן המדבר והלבנון, מן הנהר, נהר פרת, ועד הים האחרון יהיה גבולכם. ספר דברים. נמשיך קצת לספר מלכים, אבל יש עוד באמצע עוד הרבה. אני לא קורא את הכל. קשר בין עם ישראל לבין ארץ ישראל באמצעות כף רגל, ולא אוסיף להניד רגל ישראל מן האדמה אשר נתתי לאבותם, רק אם ישמרו לעשות ככל אשר ציוויתים ולכל התורה אשר ציווה אותם עבדי משה. כן, ולא אוסיף להניד רגל ישראל מן האדמה. יש לנו גם שליטה על גויים וראשים, גם על זה דיברנו. וישלח שלמה אל חירם לאמור, זה בספר מלכים, מלכים א' פרק ה', וישלח שלמה אל חירם לאמור, אתה ידעת את דוד עבדי, כי לא יכול לבנות בית לשם אדוני אלוהיו, מפני המלחמה אשר סבבו הוא, עד תת אדוני אותם, תחת כפות רגלי. בסדר? אז כלומר יש כאן כפות רגלי, המוטיב הזה חוזר. ועוד ועוד ועוד, אני לא קורא את הכל. נדלה קצת לכף רגל ביחס לקדוש ברוך הוא. הכי חשוב. שניים חשובים. אז... נכון, זה השקף הבא. אני, הפסוק הראשון שהיה לי ברשימה זה פסוק אחר. דימוי מקום השכינה לכף רגלו של האל. זה בהפטרה, בהפטרת הנחמה, קומי אורי, קיבה עורך. וכתוב שם ככה, לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אכבד. זה בישעיהו פרק סמך. אמרו את זה כאן, השמיים כיסי והארץ אדום רגלי, זה גם אחת מהפטרות הנחמה. בספר יחזקאל, ויאמר אליי, בן אדם, את מקום כיסי ואת מקום... לא יודעים יחזקאל, לא למדנו את זה לבגרות, בעיה. ויאמר אליי, בן אדם, את מקום כיסי ואת מקום כפות רגלי, אשר אשכן שם בתוך בני ישראל לעולם, ולא יתמו עוד בית ישראל את שם קודשי הם ומלכיהם בזנותם ופגריהם מלכיהם במותם. כן?
מקום כיסאי ואת מקום כפות רגליים. מוטיב מאוד מאוד ברור שהמקום של הקדוש ברוך הוא זה כפות רגליים. הדבר הזה ככה לוקח את זרטל הלאה, והוא מתחיל ככה לחשוב על אסוציאציות, רגע, מה פה, מה שם, מה זה, ואז פתאום, לא יודע איך הוא ככה חושב, אולי כמו שאמרתי לידו הבוקר, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה, והוא ככה מתחיל לחשוב, אולי מצאתי כמה אתרים, אז יכול להיות אולי שזה הגלגל. אז פותחים תנ"ך, מי שמסתכל כאן, אני מקווה שעבר אצל כל מי שרצה לראות, אז בצד השני, בצד אחד יש תמונה מאוד מאוד מרשימה, צילום לוויין הרבה יותר מרשים ממה שאתם רואים כאן. בצד השני יש סרטוט גם כן מהמפות של זרטל, של האתרים שנמצאו ואתר שמעריכים שקיים וטרם נמצא. אז הוא הולך ככה, מתחיל לחפש על גלגל, מתחיל לחשוב. אז מה אנחנו יודעים על גלגל? שאנחנו הולכים לגלגל מדי פעם, זה מתאים לכאן, בגלל שהממצא כאן, אמרתי, הממצא הקרמי הוא ממצא קרמי דליל, כלומר זה לא מעיד על מקום יישוב שישבו כאן כל הזמן, אלא מקום שבאים והולכים, באים והולכים, כלומר מגיעים לאיזה טקס, באים והולכים, זה בדיוק הגלגל, נמצאים אני לא יודע איפה, לכו ונלכה הגלגל ונחדש שם המלוכה, נסיים שם את האירוע, כל אחד יחזור לבית שלו ולעניינים שלו, כלומר לא מדובר כאן על מכלאת צון, לא מדובר כאן על איזו התיישבות בדואית, לא מדובר כאן על כנענים, בטח שלו, כי לא היו כאן, וואי איזה יופי שבאים עוד אנשים, שאנחנו לא לבד, ברוכים הבאים. עכשיו, אני כשאני נתקלתי בזה, באחד הסיורים של עמיתים לטיולים, הגיע פרופסור יואל אליצור, ואני לא יודע איך בשיחה איתו, משהו, דיברנו על גלגל, וככה אני תמיד בטוח שיש גלגל אחד ויחיד. אף פעם לא שמתי לב לזה שיש כמה, ופרופסור אליצור ככה אומר, טוב, וזה, אנחנו יודעים היום שיש לנו כמה אתרי גלגל, אם תפתחו את התנ"ך ותסתכלו, והלכתי ופתחתי וראיתי שהוא צודק. עכשיו להגנתי אני רק אומר שאם תפתחו באתר של המרכז שהזכרתי אותו, המרכז לטכנולוגיה חינוכית, אז יש שם איזה ערך של גלגל שכותבת שם איזה מישהי ב-2005 בסקירה שם שהיא מדברת על גלגל, אני ההדיעות מה שקראתי שם, הבנתי שיש מקום אחד שקוראים לו גלגל, יכול להיות שהתכוונה שיש כמה, אני בכלל לא בטוח בזה. אז אם ההבנה שלי עד גיל די מאוחר שיש גלגל אחד, אז אני כנראה לא לבד עם הטעות הזאת, אני לא אשאל כמה חשבו ככה, אבל אני בטוח שיש כאן בקהל עוד כמה. בקיצור, אנחנו מגלים שיש כאן כמה אתרי גלגל. זרטל מוצא כמה, עוד פעם, האתרים האלה זה מתאימים למיקום הגיאוגרפי, אבל אז הוא מוצא עוד איזה מקום שלא נכלל בסקר שלו, ספר יהושע פרק ט"ו, מדובר שם על הגבולות נחלת יהודה, ועלה הגבול דבירה מעמק אחור בצפון הפונה אל הגלגל, אשר נוכח למעלה אדומים, אשר מנגב לנחל, ועבר הגבול, כשמדובר על נחל זה שם נחל פרט, ועבר הגבול אל מי עין שמש והיו תוצאות, לא משנה, הלאה, אבל מה שחשוב, הוא פונה אל הגלגל, כלומר אנחנו מדברים כאן על גבול בין שבט יהודה לשבט בנימין, יפה מאוד. וזרטל זה קצת מחוץ לאזור הסקר שלו, הוא לא יכול להתחיל לחפש. אז הוא פותח, הוא עשה מה שאני עשיתי, פתחתי גוגל מפס והתחלתי לחפש, לראות מה אני מוצא. עכשיו בגוגל מפס, כאילו הרזולוציה על הפנים, לא ראיתי כלום, אמרתי איזה בסה וסגרתי. הוא השתמש כנראה בתמונות לוויין, והוא פתאום מזהה איזה אתר כזה, מאוד מתרגש, וככה הוא כותב הוא כותב בכתבים שלו: נשענתי אחורה והלב החסיר פעימה, פשוטו כמשמעו. כך קורה כשמתגשם רצון עלום, תקווה מוסתרת, חלום. מול עיניי הצטייר אתר סנדל
או כף רגל שאי אפשר היה להתעלם מצורתו. ישבתי מול המחשב, הגדלתי והקטנתי את התמונה, והדבר החדש לא נעלם. לא, אין זו טעות. זה לא חלום ולא הזיה. עכשיו, אני ממש מבין את התחושה הזאת של פרופסור זרטל, בגלל שאני הקטן, זה אנחנו מדברים על אתר שנמצא באזור של רימונים, כי אני הקטן, כשחיפשתי קצת תמונות לוויין, דיברתי עם מאיר רוטר ואמרתי לו שגוגל מפס על הפנים, אז הוא נתן לי איזה אתר אחר עם תמונות יפהפיות, ואני מחפש, במקרה חיפשתי את האתר הזה, אני מסתכל ימינה שמאלה ופתאום אני רואה, בדיוק כמו התמונה שיש לכם כאן, אני רואה צילום יפהפה, אגב זה מויקיפדיה התמונה שלקחתי, כי פשוט זה היה לי נוח יותר, אבל אני אומר מה שראיתי שם באתר שרוטר נתן לי, תמונה יפהפייה של האתר הזה, פשוט אי אפשר להתבלבל, ועם אותי אחזה התרגשות כשראיתי את זה, כשידעתי על הקיום הזה, אז אני יכול לדמיין מה זרתה את ההתרגשות שהוא חווה. אוקיי, אז זה מביא אותנו כאן הלאה. אוקיי, אנחנו השעה 5:55. דבר אחרון שאנחנו מדברים, חום גובר על השעון. אוקיי. אפשר אבל בצל, אפשר לשבת שם בצל. אני מצא שנחזלה, לא לעבור בצל. תסיים את ארבע דקות האחרונות. בסדר, אוקיי. אז רק האסוציאציה הבאה, שמביאה את זרטל, זה נושא של כף רגל. עכשיו, איפה יש לנו כף רגל בתנ"ך? או סליחה, רגל, רגלים. איפה יש לנו רגלים בתנ"ך? מועדים. מה? כן, תגידי לי פסוק. שלוש רגלים בשנה יראה פני זה. אוקיי, אז מי שמתפלל תפילת מוסף בבית הכנסת בשלוש רגלים, אז כתוב שם, אוקיי, הפסוק בתנ"ך, אתם צודקים, שלוש רגלים בשנה תחוג לי, אבל זה הפעם היחידה שמופיע שלוש רגלים, כי בשני פסוקים אחרי זה מופיע שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוכה אל פני האדון אדוני. כל המקומות שאחרי זה, חוץ מהפעם הזאת, כתוב על שלוש פעמים. רגלים שיש, זה אצל בלעם, תחפשו בבית. שלוש רגלים, שלוש פעמים מופיע שם. עכשיו, למה אני אומר את הדבר הזה? בגלל שההצעה שיש כאן רגל זה שני דברים. א', הנושא של עלייה לרגל, יכול להיות שזה עלייה לאתר שהוא בצורה של כף רגל, זה דבר אחד. זה אפשרות אחת. עכשיו, אם אנחנו מדברים על גלגל ורגלים, גלגל אגב יכול להיות גם כן מקום שעגול, או יכול להיות גם מקום שגוללים לשם אבנים, מביאים לשם אבנים, זה גם מתאים. אז אנחנו מדברים כאן על נושא של גלגל, נושא של כף רגל. אז הביטוי רגל ישתמר גם כשעולים כבר למגדל. אז הביטוי רגל, אז לפי התיאוריה שמעלה זרטל, ויש עוד גם אנשים, גם הרב יואל בן נון ואחרים שתומכים בדבר הזה, יש כאן, יכול להיות שעלייה לרגל זה עלייה למקום כזה, עוד פעם, בתקופה שלפני בית המקדש. מה שאנחנו עכשיו נעשה, אנחנו נצעד, אני חושב שעידו רוצה להגיד משהו, אבל אחרי שעידו יגיד את דבריו, אנחנו נרד כאן למטה, ולמכוניות במקום ללכת דוך, אנחנו נלך כאן בדרך התהלוכות, ואנחנו ממש נרגיש שאנחנו צועדים בעקבותיו של יהושע בן נון שמוביל את עם ישראל. הם כולם באותו גודל? תודה רבה ליובל פוקס, וואו, איזו סקירה ממצאת. רבותיי, לא צריך מתנדב שיהיה קורבן, שני דברים קטנטנים. אחד, תודה רבה לכל מי ששרד עד הסוף, זה התחיל מהפן, קצת יותר קשה, ואז להכי קשה, רק החזקים שורדים. הדבר השני, חוויה אישית, זכיתי לתאם עם אדם זרטל, זיכרונו לברכה, ולהגיע איתו להר עיבל באחד הסיורים.
הסיפורים שלו. ובאוטובוס שעלינו, אז הוא הדליק את כל האוטובוס, הוא אומר, תדעו לכם, אני קיבוצניק, וכל הספר לא מעניין אותי, ואת התאר, עם כסח, וכולם שם בוחשים מזה, מה זה, מה זה הדבר הזה, הביא לנו איש אקדמיה, לא הכירו אותו, לא ידעו מי זה, עד שהגיע למזבח וסיפר והוציא את המשנה ואת קאטי וכו', ואז התרצה, הוא אמר, אני שמוצניק, אבל גם נמצא בכיפה שקופה, ככה הוא אומר. כל הציוד שלו, כל המחקרים, אפילו הכובע שלו, נמצאים במדרשת שומרון. מי שמגיע לשם אצל אלמקייס, יש חדר של כל הציוד, המכתבים שלו, הכובע שהוא היה מסתובב איתו, קביים, אתה צודק, לא שם, הזרים שלו, הכל נמצא שם, כל המכתבים. זהו. שני דברים קטנים אחרונים. אחד, יום שלישי, יש לנו סיור. מזג אוויר היה הרבה יותר טוב. מה? מזג אוויר היה הרבה יותר... בכלל לאורך הקף רגל.